נו, איך הפרומו של שנה שעברה? זה חמוד כזה, אבל דמיינתי את זה יותר. וואי וואי, מבצע שביעית כזה עוד לא ראיתי מימיי. עוברת בכיתות וכולם מתות עליי. המורה סיפרה לכולם שיהיה מבצע פגז. מושקע יותר מדי, זה טיפה גדול עליי. כולם פה מתייצבות, בשעה 8 מגיעות. נקווה רק שהחמאס לא יהרסו את התוכניות. אז היינוקיות עליי נראה לי קצת מקנון. אולי יכול להיות שזה החיינוקיות. עוד לא סיימנו את הפרומו והחימו לי את הטלפון. אם ידעתי מלכתחילה הייתי מביאה מצלמה וסוגרת סיפור. מבצע שביעית, כולן באות, אין התלבטויות, אתן רואות את המסלול ויש התעלפויות. מבצע שביעית, כל השכבות כבר מתרגשות, את שומעת את הפרומו ויפה ברמות. יש לי אוטו, עברתי טסט ולא מיליתי לוטו, עוד לא. איך שהיא גונבת את הטוסטר, שוקר, נראה לי הם חושבות זה בית מלון פה, לא פה. שאלתי אבילון חובס, אמרו לי עוד לא. מגיע לשיעורים ולא מקבלת שחרורים, חיסורים, הצדקות עומדים בתור בערמות. מתחננת למורות שיתנו לי הצדקות, 30% חיסורים, מה אפשר לעשות? כבר סיימנו את הפרומו והחזירו לי את הטלפון. אם ידעתי מלכתחילה הייתי מביאה מצלמה וסוגרת סיפור. מה זה? מבצע שביעית, כולם באות, אין התלבטויות, אתן רואות את המסלול ויש התעלפויות. מבצע שביעית, כל השכבות כבר מתרגשות, את שומעת את הפרומו ויפה ברמות. מבצע שביעית, כולם באות, אין התלבטויות, אתן רואות את המסלול ויש התעלפויות. מבצע שביעית, כל השכבות כבר מתרגשות, את שומעת את הפרומו ויפה ברמות. וואי וואי.